ישראל, אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. איזה בחורים מופלאים וצדיקים אתם. 10 ימי תשובה באנו להגיד הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים. כל טיפת זהה ומאמץ וכוחות ושירה וחיוך גדול שנעלה על הפנים כאן יהיה לכבוד הקדושה הגדולה. ישיבת לפיד, מודיעין, אתם פה? אתם ישנים או ערים? אני רוצה לשמוע, התעוררנו? בכלל, אני צריך לחשב מסלול מחדש, אין לי מושג מי אני עכשיו, מה קורה איתי, לא יודע איך קוראים לי, אני בן אדם חדש. נפגשתי עם ישיבת לפיד מודיעין אימפריה, רבותיי, אני בן אדם חדש. 2000 שנה אני מודה,
לשון אשר בקעתה השיר האוזו אביע ולנו הנפלא לגדל בנים ובני בנים עם כל הבנים הקדושים והיקרים של הישיבה. וזקן